אנחנו מעצבים דברים לחיים, דברים יומיומיים, דברים שאנחנו משתמשים בהם. דברים שאתה צריך בשביל לחיות, להיות כן. אדם. אתה מנתח מה אתה אוהב במוצר הזה, ומשם אתה יוצא לדברים חדשים. אתה מסתכל על מראה, אתה לא רואה את הזכוכית, אתה רואה את העולם. כנות, נורא חשוב לנו לא לקשט, לא לשקר, לא לעשות הרבה רעש וצלצולים סביב הדבר הזה, אלא לתת לחומר לבוא לידי ביטוי. גם משהו בחיים המודרניים של עמוד פייסבוק, של כאילו לשים את התמונות היפות ושהתמונת פרופיל תהיה פיקס, וכולם מנסים לייצר איזה חלון ראווה כזה נורא אטרקטיבי, כאילו למכור את עצמם כל הזמן. אז דווקא הרגשתי שצריך לעשות את ההפך, כאילו בואו נראה את הדברים הכי קשים והכי מביכים, כי יש בהם איזה אמת כזאת שמעוררת הזדהות. בעיניי חולשה הרבה יותר מעוררת הזדהות מהצלחה או מאושר או מיופי. יופי כאילו שמחה, זה מין דברים פתורים, משעממים, זה כאילו סוף הסיפור.